קצת טעימה מהשיעור שאנחנו בעזרת השם רוצים להביא על כמה חשוב להיות דבוק ברב, כמה חשוב לשבת עם הרב, כמה חשוב לבוא לראות את הרב, כמה חשוב לבוא לשיעורים של הרב, כמה חשוב גם להתארח אצל הרב או שלארח את הרב אצלך. כל זה מביא הליקוטי מוהר"ן, אומר, הרב דומה לאם, הרב דומה לאמא. למה? אמא אדמה. אמרנו, מה אדמה? אדמה היא חיות, ממנה יוצא הכל. הרב שלך, ממנו יוצא הכל, אומר רבי נחמן. יוצא ממנו, הוא מצמיח, הוא מצמיח אותך, הוא מגדיל אותך, הוא עושה אותך מקוץ, הוא עושה אותך לפרח. הוא משנה לך את התוואים של העולם. הוא אומר, למה ננשאל הרב לאם ותינוק? רב ותלמיד זה כמו אם ותינוק. אומר, כי תינוק מה אוהב לשתות? ואיפה, מה אנחנו יודעים שהצדיק מה הוא? חלב, תחת מה כתוב? לשונך. מה יש לרב מהלשון כל הזמן? עצות, ירוצים, תורה. למה? דבש וחלב תחת לשונך. מה הרב כל החיים עושה? נותן לך דבש, ממתיק לך את החיים, והוא נותן לך חלב, שזה בעצם מה שכל אחד פה צריך. החלב זה בעצם התורה שלו. כי החלב באיזה צבע? לבן. התורה, מה עושה אדם הכי שחור? לבן. את הכי תמה, מה היא עושה לו? מתארת אותו. מה זה אותיות חלב, חטא, לב? הרב, עם הדבש שלו ועם התורה שלו, יכול להוריד ממך את החטא שבלב. זה לרבי נחמן כפרה עליך, מי אני? דבר שני, כשתינוק רואה את האמא והוא משחק משחקים, פתאום רואה את האמא, מה קורה לו? הוא עוזב את המשחקים? רץ לאמא. עכשיו באמצע המשחק, פתאום רואה את האמא. אפילו דברי שטות עוזב התינוק למען מראה אמו. רואה את האמא, עוזב את השטויות. אומר ככה גם הרב ותלמיד. תלמיד רואה את הרב שלו? לא מדבר על אורה, לא מדבר על... לא מדבר איכסה. פתאום היא באה לרב, היא צנועה. היא ככה עם כיסוי, היא אף לא עם כיסוי. פתאום באה הרב כזה עם כיסוי, כזה מורידה את הראש. היא פתאום צדיקה. למה? יש לה יראה מהרב שלה, יש לו יראה מהרב שלו. כל הדברי שטות, הוא מפסיק. ויותר מזה, ילד בוכה, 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 בוכה. רואה את הרב, רואה את אמא שלו, תינוק בוכה. איך שבאה לו אמא שלו? הוא מתחיל לחייך? הוא מתחיל לחייך. למה? יש קשר בין האם לתינוק, קשר שהוא מעבר להסבר הטבע. ככה זה גם רב ותלמיד. רב ותלמיד, ברגע שהם כמו אמא ובן, שתדעו לכם, יכול להיות אדם שעושה שטויות, רואה את הרב שלו מפסיק. יכול להיות אדם שפתאום בוכה, צורח, רואה את הרב שלו מפסיק. למה? עצם זה שתינוק רואה את אמו, את בני אמו, שומע אפילו את קולה. ילד עד גיל חצי שנה, הראייה שלו לא ראייה. מספיק שהוא שומע שהיא אומרת לו חיים של אמא, הוא נרגע. אומר רבי נחמן, אני אקח תלמיד ברבו. הוא שומע את הרב שלו כמה דקות בטלפון. יש לנו חבר משותף. אני לא חושב להגיד לכם שמות של הרבה אנשים. פשוט אני תמיד אדבר אקטואלי על מה שקיים היום. יש לנו חבר אהוב משותף, קובי בן דוד. קובי בן דוד פעם בשבוע שיחה טלפון. מה קובי חיים שלי? רבנו, מה? רק לשמוע אותך. מה? סתם לשמוע אותך. אני אתן לי 10 דקות איתך, חוזר לי האוויר. אני לא תגיד לי מה אתה מדמיין אותי. עוד אני חושב שאני מייחס שלום, זה... לא, אני השיחה איתך עושה לי טוב. אדם שנמצא עכשיו בספק ובלבול, הכוח שלו יורד, הגבורות שלו יורדות, הוא מרגיש לא גיבור, חלש, הוא מרגיש בעיות, ואז הוא שומע רע, מה קורה לו? פתאום בום, נכון? אומר, ומי שרבו יודע לזרוק עליו וגם לחבקו, זאת ברכתו. אם הרע שלך יודע לצרוק עליך ויודע להריד אותך, הוא מחדיר לך ללב את מה שהוא אומר, זה כמו רעם. לכן אדם צריך לפעול בשני רעמים. רעם אחד, הולך הוא צועק ומריד את המוחים שלו. הולך צורח להשם, אבא, תתה, צורח! מה עושה? מריד את המוח שלו, ובזה נכנס לגבורה. והולך שומע את הרב שלו גוער. מה זה גוער? מחדיר לו לנשמה, ללב. למה כל הבלבול נמצא בתוך הלב של האדם? רבות מחשבות ולב איש. כל הבלבול שלך נמצא בלב שלך. איך אני אתקן את הלב? גערה. גערה של תלמיד חכם, וגם ישנה מביאה שגערה של חכם, שלמה המלך גם מביא, הגערה הזאת היא לטובתך.